הכנה לשינה. הרבש, מאמר 2, 1990. מהו עניין כישלון בעבודה? צריכים להאמין שיש מנהיג בעולם, וגם הוא משגיח בהשגחה של טוב ומטיב. ובזמן שאין לאדם אמונה כזאת, זה גורם לו כל החטאים שהאדם עושה. כי מכוח האבון הראשון של האדם הראשון, נמשך שהאדם הוא בבחינת אהבה עצמית. וממילא אין הוא מסוגל לקבל על עצמו את עול האמונה. נמצא שהכל נמשך מהכישלון הראשון, שהאדם הראשון נפל לבחינת אהבה עצמית, וזה גרם לדורות הבאים אחריו, שיש להם כבר עבודה של עניין אמונה בפשטות. היות שבזמן שהאדם נמצא באהבה עצמית, חל עליו הצמצום וההסתר, שאין אור עליון יכול להאיר לו, ומשום זה אין האדם יכול להאמין בהשם אלא למעלה מהדעת.